אני כבר אומרת שלא כולם יסכימו איתי. גרתי 6 שנים בנווה שאנן, וב3 חודשים האחרונים אני גרה בקריית שלום. ועל פניו זה שדרוג. עברתי לשכונה שקטה יותר, נקייה יותר, נכונה יותר, ירוקה יותר. אחרי 3 חודשים זה נראה לי אחרת, ויש לי מה להגיד על זה. בסרטון הזה אני עושה השוואה שלי, כנה, בלי רומנטיזציה, בלי פילטרים, ובלי פחד לקבל תגובות. אז אני הולכת להתייחס כרגע ל7 פרמטרים, שנכון להתייחס אליהם בכל שכונת מגורים. לא דמיינתי שאני אגיד את זה, אבל אני מאוד מתגעגעת לנווה שאנן. עושה לכם ספוילר. הנושא הראשון שהייתי רוצה להתייחס אליו זה שכירות ויוקר מחיה. אפשר להגיד שקריית שלום קצת יותר זולה מנווה שאנן, אולי בדירות הישנות. אבל אם לוקחים, גם התייחסתי לזה בסרטון על נווה שאנן, כשתיארתי את הדירה שלנו, דירה שגרנו בה במשך 4 שנים האחרונות, זו הייתה דירה חדשה, בבניין חדש, עם מעלית, עם מרפסת, עם חנייה תת-קרקעית, דירה 3 חדרים עם ממ"ד. אז עכשיו אנחנו גרים בדירה שהיא קצת יותר קטנה, היא ישנה, ברביעיות, אנחנו משלמים פחות, כן, אבל אנחנו גם מקבלים פחות. זה שאין ממ"ד זה קריטי, לי זה קריטי. למזלי נפלנו בדיוק כשטראמפ החליט לסיים את המלחמה. בינתיים זה מחזיק, אז אנחנו בדיוק בין האזעקות ובין המלחמות. וכל כאילו, כל הדברים שצצים לאט לאט של דירה ישנה. אין זרם במקלחת, יש נזילות, החלונות לא אטומים, קר, צריך מזגן כל הזמן. ומה שאני באה להגיד, אם אני רוצה להשוות את הדירה שלי פה בנווה שאנן, לעבור לאותה דירה בקריית שלום, כלומר שתהיה לי דירה חדשה, 3 חדרים, עם ממ"ד, עם מעלית, עם מרפסת ועם חנייה, זה יעלה לי יותר. חינוך וילדים. על פניו החינוך בקריית שלום הוא יותר טוב, כי הוא פשוט יותר מתאים לאוכלוסייה של אזרחים ישראלים. אין לי ניסיון בזה, בדיוק כמו שאין לי ניסיון בגנים בנווה שאנן, אנחנו עדיין נשארים באשכול גנים בשפירא. הדבר היחידי שאני אגיד, שכמות הקללות ששמעתי ב3 חודשים האחרונים בקריית שלום, בעברית, מהפה של ילדים, היא הרבה יותר גדולה ממה ששמעתי ב6 שנים בנווה שאנן. בואו נשאיר את הפרמטר הזה לא לפה ולא לשם, כלומר לא בנווה שאנן אין משהו להתפאר ולהיות גאה בו מבחינת החינוך, וגם אבל בקריית שלום. תחבורה ונגישות. אומייגאד, זה קשה. אני כל כך מתגעגעת למיקום הגיאוגרפי של נווה שאנן. אני יוצאת מכאן ברגל, ואני יכולה להגיע תוך רבע שעה, 20 דקות. אני מגיעה למרכז העיר, אני בשרונה. כל הזמן יש לי אוטובוסים שלוקחים אותי לכל מקום, לכל פינה בעיר. מנווה שאנן אני יכולה להגיע כמעט לכל מקום שאני רוצה ברגל, בזמן הגיוני, כן? נגיד ב25 דקות. עד חצי שעה אני מגיעה באמת לכל מקום שאני צריכה. בקריית שלום, במיוחד איפה שאני גרה עכשיו, שזה על הגבול כבר עם חולון, וואו, זה מעריך לי את היום בחצי שעה לפחות, כל כיוון.
הפרמטר הזה בקריית שלום בהחלט פחות טוב ממה שהיה בנווה שאנן. אני ממש מתלהבת עדיין מהמחברת שלי. היא ממש חדשה, כי שכחתי את שלי, ואז באתי לטלי, שהיא המנהלת כאן, ושאלתי אם היא יכולה לתת לי עט ודף, ואמרה, למה דף? אני אתן לך מחברת. איזה כיף. טוב, קהילה וחיי חברה. קשה לי להשוות את זה, כן? כי בנווה שאנן אני גרה 6 שנים, ובקריית שלום רק 3 חודשים. גם כי אני לא רוצה להעליב אף אחד או לפגוע במישהו. אני מדברת נטו על עצמי, על התחושות שלי, על הרגשות שלי. ללכת למכולת בנווה שאנן הרבה יותר כיף לי, נעים לי, מאשר ללכת לאיזה מוכרת אנטיפטית בקריית שלום. בנווה שאנן אני לא הרגשתי חלק מקהילה כלשהי, אבל אני גם לא הרגשתי שאני מפריעה למישהו, שאני שונה ממישהו, שאני כאילו, לא יודעת איך להסביר את זה. אני מעדיפה את הקהילה הנורמטיבית של נווה שאנן, דרי רחוב, שכיף לא להתקל בהם ביום יום. ברור שמבחינה הזאת, הקהילה והסביבה של קריית שלום היא הרבה יותר נעימה לעין. להגיד שהיא כאילו חמה, נעימה לי, כיפית? לא. שירותים עירוניים, מסחר ואוכל. עזבו את זה שבנווה שאנן יש לי הכל מתחת לבית 24/7. עם זה אני עוד יכולה להתמודד. להתאים את עצמי לשעות פעילות של המכולת או של המסחר שיש לי בשכונה בקריית שלום. אבל האיכות של מוצרים היא ירודה. המגוון של המוצרים שמוכרים במכולת הוא עצוב. הפירות והירקות פי 3 במחיר, פי 17 נמוך באיכות. אני כל כך לא רגילה לזה. אני רגילה לשפע, לאושר, כיף לבוא לחנות ירקות ופירות, כל דבר שאתה לוקח הוא כזה עסיסי, טוב, טעים. וואלה, ולא כזה יקר. קשה לי. תחבורה והמסחר, אוכל, קניות, זה שני דברים שפשוט מקשים עליי מאוד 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 בקריית שלום, בהשוואה לנווה שאנן. סביבה ואיכות החיים. הנה, הגיע הזמן להגיד משהו טוב על שכונת קריית שלום. שפע של גינות. שכונה ירוקה מאוד. באמת. מהממת. מהבחינה הזאת, שכונה מהממת. המון ירוק. זהו. אין לי מה להגיד על זה. טוב, ביטחון האישי. תראו, כמו שגם אני חושבת דיברנו, אם אתם עוקבים אחרי אז אתם כבר בטח שמעתם את זה לא פעם ולא פעמיים. נעים מאוד, קוראים לי אורל יוספה, אני מורת דרך, מדריכה סיורים אורבניים בתל אביב, ואני גרה בדרום תל אביב, אני מנהלת בלוג, ובבלוג הזה אני מספרת גם על תל אביב באופן כללי, אני מטיילת איתכם ברחובות ומדריכה אתכם על המדרכות. אני גם מתייחסת לחיים שלי בתל אביב, גם בתור מדריכה, גם בתור אימא, בתור תושבת, בתור אישה, ואם הנושא מעניין אתכם, אז אתם כמובן מוזמנים לעקוב אחריי. יש לי גם ערוץ אינסטגרם, שגם שם אני מנהלת בלוג. בקיצור, בואו נהיה בקשר. בחזרה לסרטון שלנו. אני לא מפחדת להסתובב
בכל שעות היום והלילה, מתי שאני צריכה. אני לא באמת מסתובבת בלילה, יש לי 2 ילדים קטנים, בלילה אני ישנה. אבל אני לא מפחדת להסתובב בכל שעה שאני צריכה, לא בנווה שאנן ולא בקריית שלום. נכון להגיד שרמת הפשיעה בקריית שלום היא יותר נמוכה מנווה שאנן. אבל ב3 חודשים שאנחנו גרים בקריית שלום, היה מקרה מוות מאוד אלים באחת הגינות ציבוריות בקריית שלום, וברחוב שצמוד אלינו הייתה פשיטה על בית בושת. בקיצור, דרום תל אביב זה דרום תל אביב. זה שכונות מצוקה כאלה ואחרות, עם הבעיות שלהם ועם האוכלוסיות שלהם ועם הניואנסים הקטנים שלהם. אוקיי, ברחתי קצת מהשמש. לסיכום, הדעה שלי היא אישית וסובייקטיבית. מצד שני, זה לא אומר שאין לה איזשהו בסיס. והופתעתי לגלות, כשנכנסתי ליחידה לסטטיסטיקה עירונית של עיריית תל אביב, יש דבר כזה שנקרא המדד החברתי של שכונות. עושים השוואה גם לפי כמה פרמטרים, יש את הפרמטר הסוציו-אקונומי, החברתי, סתם דוגמה, מה אחוז התושבים שמקבלים קצבה מביטוח לאומי, מה אחוז התושבים שמרוויחים משכורת פחות ממינימום, מה אחוז התושבים שיש להם תואר אקדמי, מה אחוז התושבים שמרוויחים כפול משכר מינימום. זה דוגמאות, כן? יש שם עוד כל מיני דברים כאלה ואחרים, כמה אנשים מבוגרים יש, כמה אנשים צעירים יש, מה הגיל הממוצע של השכונה, כמה משפחות וכו' וכו'. ואז יש את הסרגל הזה, שלצורך העניין המקום הראשון מהסוף, זה שכונות מצוקה, ו10 זה שכונות כמו צהלה, כמו רמת אביב, כל רוב השכונות במרכז ובצפון תל אביב. אז בסקאלה הזאת, קודם כל הופתעתי לגלות שאנחנו לא בסוף. כלומר, אנחנו לא ראשונים מהסוף, לא נווה שאנן ולא קריית שלום. מישהי דרך אגב מככבת בסוף, זאת שכונת התקווה. לענייננו, קריית שלום נמצאת במקום שלישי מהסוף, ונווה שאנן נמצאת במקום רביעי מהסוף, נכון לשנת 2021. הכל נמדד אך ורק לפי תושבים שהם אזרחים ישראלים, מעל גיל 18. אז יש לזה עיוות משמעותי. עדיין יש בזה גם, איך אומרים, בכל צחוק יש טיפה של צחוק וכל השאר אמת. חברים וחברות, אני אגיד לכם תודה רבה שצפיתם בסרטון הזה. אם אהבתם אותו, בבקשה תשימו לייק, ככה הסרטון הזה יגיע לעוד אנשים שאולי זה יעניין אותם גם. שיהיה שבוע טוב. ביי בינתיים.